הפרסומים על תת-אלוף אופק בוכריס, על כך שעשה עבירות מין בקצינות ובחיילות שהיו כפופות לו, כשהעבירה החמורה ביותר שמיוחסת לו היא לא פחות ולא יותר מאשר אונס. בעניין הזה עורכת הדין אורית רישפי, מנהלת עמותת כן, כוח נשים, שלום לך. שלום. אנחנו נחשפים לדיווחים האלה, ולא בפעם הראשונה, של אנשים בעלי כוח ושררה, שיום בהיר אחד... מי שהייתה קורבן שלהם, טוענת שהייתה קורבן שלהם, מחליטה לצאת לתקשורת. יש לזה הרבה מאוד היבטים, כבר דיברנו על כך גם בעבר, על אובדן האמון אולי במערכת המשפטית, אולי במקביל גם לצאת למאבק משפטי וגם לצאת למאבק תקשורתי. אבל אני חושבת שככל שאנחנו נחשפים יותר ויותר לסיפורים האלה, יש גם איזושהי בהלה מהעובדה שיש... שיימינג, כלומר שהתקשורת היא בעצם גם מפרסמת, גם שופטת וגם חורצת דין. אז החיים מורכבים ולא תמיד הוגנים. זה כנראה משהו שנחיה איתו תמיד. נשתדל לשפר את המציאות. אני רציתי להגיד בציניות ששכחת להגיד שהקצין הוא קצין מוערך. כי באמת... אי אפשר לקחת לו את זה. בסדר. אבל כשאנחנו באים ככה לזירה הציבורית, אנחנו, אני בכל אופן בעיניים שלי, בפריזמה שלי הפמיניסטית והמשתדלת להיות מאוד מודעת, אני כבר רואה את זה בשלב הזה שזה מתחיל להתגלגל. עכשיו החקיקה בישראל היא חקיקה מתקדמת ודיברנו על זה, חקיקה בישראל מפותחת. היישום, האכיפה פחות. אני הייתי אומרת שבמקרה של קצין בכיר מוערך, הצבא הוא בבואה של החברה הישראלית, אבל מהצבא אנחנו מצפים ליותר, כי הצבא הוא גוף גם ממלכתי. גם המשטרה אנחנו מצפים ליותר. יפה, המשטרה שאמונה נכון, על אכיפת החוק, אנחנו מצפים שהקצינים הבכירים שם לא יעשו עבירות מין, ועובדה שזה קורה. סודקת גם באמת היום גם בצערי. גם לא עבירות תנועה, גם לא כל מיני עבירות. מינו רק בחירה אחת, רק אישה אחת היום מונתה בין הבחירות, וגם זה המשך של אותו בסבב דבר. בסבב המינויים את אומרת שבמשטרה. נכון, הקשבתי קשב רב בדרך. החברה הישראלית שוביניסטית. עכשיו אנחנו צריכים לראות איך אנחנו ממשיכות וממשיכים להתקדם. יותר מהר, אנחנו מתקדמים, אבל לאט. וזו הבעיה. כן, נצרף אלינו את עורך הדין רונן קצף, מומחה למשפט פלילי. שלום לך. שלום אורית. תנתח לי את הפרסומים ואת מצבו של תת-אלוף בוכריס. תת-אלוף בוכריס הוא לפי שעה חשוד. החקירה נמצאת רק בתחילתה, אני חושב שזה ממש מוקדם וגם לא אחראי לשפוט אותו עכשיו, כבר לומר שמדובר בקצין מוערך, שקשל וכדומה, זה מאוד מוקדם. אני אינני יודע אם ינקטו נגדו הליכים פליליים, אם בכלל, לאן תוביל לחקירה. אני לא חושב שצריך להתבטא בפרשה הזו לפי שעה. על הבעיה בכללותה בוודאי שצריך לדבר, ונדמה לי, אם אני מקשיב... אני רוצה להבין מה אתה אומר, לא צריך... לדווח על הפרשה הזאת, לא צריך לחשוף את הפרשה הזאת. לא, לא צריך לשפוט לפני שיש חקירה, יש ראיות, יש או אין משפט. אנחנו כן יודעים מה מונח לפנינו. יש מתלוננת אחת, וכרגע אנחנו יודעים שיש אולי גם מתלוננת נוספת. אנחנו כן יודעים שהוא עבר בדיקת פוליגרף, שעורך הדין שלו מציג אותה בכל פעם שהוא עולה לשידור. אגב, יותר מבדיקת פוליגרף אחת, הייתה אחת לקראת המינוי שלו לתפקיד. אחת שנעשתה במשרד הביטחון, לא באיזה מקום פרטי. בסדר, אנחנו לא יודעים מה נשאל באותה בדיקת פוליגרף. היא בדקה את האמינות שלו, ובדקה אולי שורה של אירועים שקשורים לתפקידו כתת-אלוף, אבל אנחנו לא יודעים אם זה נגע גם ליחסיו עם חיילות שהיו כפופות, לא? אורית, שמת לב כמה פעמים אמרת את המשפט, אנחנו לא יודעים. וזה לא, נכון, כי אנחנו לא יודעים. משתמשים באותה בדיקה, אומרים, הוא עבר בדיקת פוליגרף. מה אנחנו יודעים על בדיקת הפוליגרף? גם בבדיקת פוליגרף השנייה נשאלו, הם פרסמו שתי שאלות שהוא נשאל באותה בדיקה, אני לא יודעת אם היו... עוד שאלות, אם אלה היו השאלות היחידות, ובהם הוא יצא דובר אמת שהוא לא קיים יחסי מין עם החיילת. את צודקת לגמרי. יחסי מין מלאים, נדמה לי שזה היה המינוח. גם קלינטון היה לו טענה כזאת. כן, אבל אני לא חושבת שהוא עבר פוליגרף. לא בטוח שהיה עובר את הפוליגרף, כן? נכון. את צודקת לגמרי. יש דעות כאלה, יש דעות אחרות, יש פרסומים מוכוונים. יש לפעמים פרסומים מתאים שנועדו ליצור איזשהו בז לכיוון כלשהו, ולכן אני אומר, צריך להיות זהיר. מצד אחד צריך לחקור,
לא צריך להשאיר אבן אחת שלא הופכים אותה, אבל מצד שני, לא צריך לשפוט לפני שהחקירה הסתיימה. אלה הדברים. אז מה אנחנו אמורים לעשות עם מה שאמרת? כלומר, מה? הרשתות החברתיות, כבר אתה יודע, מדווחות על הסיפור הזה כבר כמה ימים. גם כלי התקשורת מדווחים, זה עמודים שלמים בעיתונים, אתה אומר, אנחנו לא צריכים לשפוט. משני הצדדים אנחנו מקבלים מידע, גם מהצד של בוכס דרך העורך דין שלו, גם מהצד של המתלוננת של אותה חיילת, שאבא שלה אתמול, אולי נשמע קטע מתוך הדברים שהוא אמר בלשכתה של עורכת הדין שמייצגת אותה, פניו מטושטשות, אבל הקול שלו צלול וברור, נשמע את הדברים. המערכת כאן כשלה. כשלה באמצעות מפקד שסרח וניצל את מעמדו לעבירות מין ואונס. כל זה במקביל לכל האותות שקיבל. הבת שלנו קיבלה בהצטיינות פיקוד צפון על ידי הרמטכ"ל של היום, גדי אייזנקוט. אנו מאוד מופתעים וכמובן תומכים בגרסתה של הבת שלנו שבמהלך השנים המשיכה בחיים וגם בטיפול עקב הנזק הגדול שנגרם לה. שלחנו ילדה מאושרת ושמחה ולאחר שהתוודענו לסיפור, נודע לנו הפצע הגדול שהיא סוחבת. שכל הורה יבדוק את עצמו עם אלה ערכים שמקבלים בצהל. עם אלה המפקדים שראויים להוביל את החיילים ואת הבנים שלנו. בשם הבת שלי, אם קיימות בנות נוספות שנפגעו, נא קשו להתנונן על מנת שהאמת יצא לאור. אני מוכרחה לומר שכאימא לבנות זה מצמרר. נכון. כן. כלומר, אף אחד לא היה רוצה להיות... שאלתי את הקולגה שלי בחוץ אם יש לו בנות, כי זה איזושהי נקודת הסתכלות מאוד מאוד, שמאוד מפשטת את העניינים. אין מה לעשות, אנחנו חייבים להבין שהמציאות שלנו בישראל היא מציאות שוביניסטית, סקסיסטית. ביום האישה הבינלאומית, תפתחו את העיתון, חזיות שתהי סקסית, לבנים שתהי סקסית, מבצע לאיפור שתהי סקסית, טוב, לא רוצה מי, להיות אל, סקסית. אל מי את באה? אוקיי. רוצה להיות... אל מי אבל את באה בטענות? אני לא באה בטענות, אני אומרת לעצמנו, יש לנו עוד עבודה לעשות. עבודה ברמה החברתית, עבודה ברמה הערכית, ושוב אני אומרת, באותם מוסדות ואותם ארגונים ממשלתיים, החובה כמובן כפולה ומכופלת. את הזכרת את העובדה שבוכריס הוא קצין מוערך על שנותיו הרבות מסתבר שגם היא קיבלה ציון לשבח. כן, גם היא הייתה מוערכת, זה נכון. אבל אני רוצה לשאול אותך דווקא מהיבט אחר, אם את רואה את ההתגייסות של החברים, מה שנקרא, אחוות הלוחמים הזאת, שמתגייסת בהתנדבות, או אני לא יודעת אם אולי גם לא בהתנדבות. אני רואה את זה, כן. אני מבינה את זה, ובהמשך למה ששאלת קודם, זה בסדר. זאת אומרת, מצד אחד, אותם חברים שמאמינים בו, ואוהבים אותו ורוצים לעזור לא בו. לא רק חברים, זה גם חיילות. אני ראיתי אתמול יפה, פרסומים אפילו של חיילות שהיו כפופות לו, שיצאו למענו גם כן ברשתות החברתיות. יכול להיות שבאמת ככה הן מרגישות, אני מאמינה להם שככה הן מרגישות. בצד שני, אני הייתי מצפה שתהיה גם התגייסות של אותן חברות וחברים ומשפחה של אותה חיילת, כי באמת, שאלת מה הטעם אז בדיון, אם אנחנו לא רוצים עדיין להגיד כלום, כי עוד לא היה משפט, יש טעם רב בדיון, כי הוא מעלה דברים, כי הוא קובע נורמות, כי הוא בכל זאת מזהיר, ואם בסופו של דבר... אבל הוא עושה שני דברים הדיון. מצד אחד, אם רוצים ואם לא רוצים, שופטים את בוכריס, כי מטבע הדברים, כשצצות עדויות ויש דיווחים על מה החיילת הזאת עברה תחתיו, ואיזה טיפולים היא עברה מאז שהיא השתחררה מהשירות הצבאית שלה, ואיזה נזקים נפשיים, עם איזה נזקים נפשיים היא צריכה להתמודד, אז כבר הוא נשפט בדרך זו אחרת בכלי התקשורת, ובטח בקרב הציבור. מן הצד השני, החשיפה הזאת של אותה חייל של המתלוננת, היא גם כן כמעט בלתי נמנעת, כי גם אם אתה רוצה לצניע כל מיני פרטים שקשורים לילדה הזאת, לצעירה הזאת, אז אנחנו כבר יודעים כל מיני דברים שאולי לא בטוח שצריך שנדע. נכון. כלומר, החשיפה הזאת עובדת לשני הכיוונים. נכון, אבל אני חושבת שהיא הדרך כרגע הכי יעילה שיש לנו כדי להתקדם קדימה, ובאמת להתגייס ולעזור עם אותה בחורה, אכן עם הדברים... יצאו כפי שהם נראים כרגע וישפוט בסופו של דבר הגוף שצריך לשפוט. אנחנו צריכים, יש לנו אחריות לכל אחד מאיתנו לסייע, אם אנחנו מכירים את הבחורה ואם אנחנו לא מכירים את הבחורה. מצד שני, מי שמרגיש שהוא רוצה לעזור, לא, כי הוא מכיר אותו ומאמין בו.
זה בלתי נמנע, ואני מבינה את זה, וזה בסדר, לא צריך להיות, לפחד להגיד מה שמרגישים וחושבים. בסוף ממילא יהיה הליך, אם יש מקום להליך משפטי, יהיה הליך משפטי ממילא. כן, אבל עדיין, לא נכון, לא ייתכן שהמשפט יתנהל ברשתות החברתיות ובתקשורת. מותר לעסוק בזה, חשוב לעסוק בזה, אבל לשפוט בסוף, על סמך מה שמתקבל בחקירה. ואני רוצה לומר עוד דבר. התקשורת והרשתות החברתיות נכנסו לתוך הוואקום שהמערכת המשפטית לא הצליחה לתת לו מענה במשך שנים. היו פה ושם משפטים, אנחנו ראינו מה קרה למתלונן בפרשת קצה ובפרשות אחרות, עשו להם שיימ... להפך, למתלוננות עשו שיימינג איום ונורא במשך חודשים על גבי חודשים, ויכול להיות שפה אנחנו עדים לתחילתה של תופעה, של נשים שאומרות, תעזבו אותנו מההליך המשפטי, יהיה הליך משפטי או לא יהיה הליך משפטי, אנחנו נוציא את דיבתם של האנשים האלה רעה, במובן הזה שהם עשו לנו רע, אז אנחנו נחזיר להם מנה אחת אפיים, בלי משפט. כן, אבל כל נושא הטוקבקים וכל נושא התגובות והפרסומים ברשתות החברתיות לא נעשה על ידי נשים שהוטרדו למשל על ידי תת אלוף בוכריס, אלא על ידי אנשים שאין להם מושג מה היה שם, הם רק מביעים דעה ומאמינים או לא מאמינים למישהו בפרשה הזאת. כי קצה נפשנו בהתנהגות השוביליסטית הזאת. ואני מבקש להפנות לעוד עובדה אחת מאוד חשובה. לדעתי הצבא איננו בבואה של החברה הישראלית, אלא הוא קטר שמושך את החברה הישראלית לכיוון הנכון בכל הנוגע ליחס שבינו לבינה למותר ולאסור. ומי שצפה בהליך הערכת המעצ... סליחה, בהליך שהיה בבית הדין הצבאי בעניין פרסום שמו של תת אלוף בוכריס, ראה שיושבת בדין השופטת בדרגת תת אלוף, ומולה מופיעה התובעת הצבאית הראשית ועוזרת התובעת הצבאית הראשית, שכולם נשים מכובדות שהתקדמו יפה מאוד בצבא, מה שמעיד שהעולם הזה, לפחות במיקרוקוסמוס הצבאי, כלל וכלל איננו שוביניסטי. והצבא, ואני יכול להיתן כך באופן אישי כתובע צבאי במילואים, הצבא נאבק בצורה אקטיבית וללא פשרות, עם אפס סובלנות, בכל נושא ההטרדות המיניות, בכל נושא המעשים המגונים, מעשה אונס חלילה, ואין בנושא הזה פשרות, וגם התגובה בפרשת בוכריס, בואו נחזור קצת אחורה, כמה שנים אחורה, לימים של אנשים כמו משה דיין, אנשים כמו עזר ויצמן, הטובים לטייס והטובות לטייסים. טוב, ברור לך שזה לא היה עובר היום. אנחנו לא שם, הצבא שינה את פניו לחלוטין. הנה, פרשת חג'בי למשל, היא דוגמה אחת לעניין הזה. נכון מאוד, אבל זה לא מתחיל באכיפה. זה מתחיל בחינוך, זה מתחיל בצבא, יש עידן שקוראים לו השילוב הראוי. לפני כמה שנים התפרסמה מערכת חדשה לגמרי של פקודות, איך צריך להתנהג חיילים מול חיילות, מהו השילוב הראוי. ודווקא בעידן שנקרא לו הפמיניסטי, אני לא חושב כך, אני לא מגדיר את זה כפמיניסטי, אבל לצורך הנוחות, כאשר חיילות הן טייסות וחיילות הן לוחמות וחיילות משמשות בתפקידים תומכי לחימה, צריך לקדם אותם, צריך לתת להם את המקום הראוי שווה ככל הניתן, אבל להגדיר גם איפה מה מותר ומה אסור בתחום של בינו לבינה, דווקא בגלל שהן כל כך חיילות משולבות עם חיילים באותם תפקידים. והצבא עושה כאן עבודה מאוד טובה, על פי הנתונים שבידינו, היום יש הרבה פחות עבירות מהסוג הזה, באופן פרדוקסלי, הוגשו יותר כתבי אישום בשנים האחרונות. אגב, ראיתי השבוע באחד העיתונים שקצין בכיר הודח מתפקידו, כי היו לו יחסים רומנטיים עם קצינה שהייתה כפופה לו. על זה אני מדבר, ולא מדובר כאן בכלל לא על אונס, לא על מעשים מגונים, וגם לא על הטרדה מינית. אותה קצינה לא התלוננה בכלל, אבל יש אפס סובלנות ליחסים של בינו לבינה בתוך המערכת הצבאית, כאשר יש יחסי כפיפות. מצוין, ועל זה אני אומרת שבאמת עשינו דרך ארוכה, והמציאות מלמדת שעוד יש דרך ארוכה מאוד מאוד לעשות. שאלה אם זה לא יתהפך על אותן מתלוננות ועל נשים בכלל, בכך שהשיימינג המהיר הזה וחריצת הדין התקשורתית... זה גם סוג של שוביניזם, כאילו, אז מה? אז אסור להגיד? כי יגידו? אנחנו נגיד, ואני מצפה שגם הגברים יהיו שותפים, ואני חושבת שיש לנו פה שותף למהלכים האלה. זה אחריות של כולנו. שאלתי אותו אם יש לו בנות, לי יש בת, לא אין. באמת, הדרך מאוד ארוכה עדיין. השתפרנו, it's good, not good enough. עוד לא מספיק, כן. הדרך עוד ארוכה מאוד לדעתי. עורכת הדין אורית רישפי, עורך הדין רונן קצף, תודה רבה לשניכם.